לפני התוצאה שמאכזבת אותי, אני רוצה להשתתף בצער המשפחות שנספו באסון. באמת זה יום, סוף שבוע קשה, עבר עליי לפחות כחיפאי, כמי שמכיר את האנשים, מכיר את המקום, ובאמת מכל הלב. אני רוצה להשתתף ולנחם אותם. בקשר לכדורגל, אני יכול להגיד שאני מאוכזב מהתוצאה, מכיוון שבמומנטום שיצרנו ב-30 דקות האחרונות, אחד הגולים היה צריך להיכנס, או הכדור שנגע ספק ביד, ספק בפנים, או הצלה מהקו של אחד השחקנים של קריית שמונה. היה מין מסתמן לחץ חזק מאוד שלנו בסוף. אבל שיחקנו נגד קבוצה טובה, שיחקנו נגד קבוצה איכותית. וגם אנחנו טובים, וגם אנחנו איכותיים, והוכחנו את זה היום, משהו שהיה משחק כדורגל טוב, קצבי מאוד, עם מעברים מאוד מהירים מהגנה להתקפה, זה מה שהם מחפשים, אז זה מה שנתנו היום לקהל. אני יודע שבכל שבוע אני אצטרך לעשות שינויים. מצבירת צהובים, מחלילה דברים אחרים. אז טוב שיש לנו שחקנים שיכולים לתפקד בכמה עמדות. בסך הכל, היו דקות, היום היו לנו דקות יותר, מבחינת הנפח, יותר טובות מאשר במשחקים קודמים. מחצית ראשונה היו לנו דקות טובות, לקראת הסוף קצת דאחנו, פתחנו לא טוב את החצי השני, אבל חזרנו לעצמנו, ואני אומר שהרגשתי שאנחנו הולכים לנצח. באמת, אני חושב שחוסר מזל או חוסר ריכוז ברגע האחרון מנע מאיתנו את הניצחון. אנחנו עדיין קרובים לצמרת, סך הכל נדמה לי 3 נקודות מהמקומות הראשונים, אבל חשוב לנו לשמור על יציבות ועל רצף. ראיתי את המשחק של אקו עם מכבי חיפה, כמה קשה היה למכבי חיפה מול אקו, ואנחנו שבוע שעבר ניצחנו אותם. ראיתי את המשחקים של קריית שמונה שניצחה גם את הפועל תל אביב וגם את מכבי תל אביב. חבר'ה, יש לנו קבוצה טובה, יש לנו קבוצה שנותנת מעצמה. אני מרוצה, צריך להמשיך הלאה. עד עכשיו אני בהחלט מרוצה מההתנהגות, מהיחס של השחקנים. וכמובן, כשאנחנו משחקים בבית עם הקהל הזה, אני חושב שיש לנו עוד ערך מוסף. וזה נותן הרגשה טובה. ראיתם שהקהל גם ב-1-0 לרעתנו עודד ודחף, והשחקנים מרגישים את זה, והחזירו אחר כך באמת בלחץ מטורף ב-20-30 דקות האחרונות. באמת היינו במשחק והיינו ראויים לניצחון. אי אפשר לייצר לחץ במשך 90 דקות. השחקנים הם לא מכונות, וגם ראינו שקריית שמונה ב-20 דקות האחרונות הלכו אחורה ונפלו מהרגליים. אז לפעמים צריך לתת ליריב קצת לצאת, להחזיק את הכדור במקום שהוא לא אפקטיבי, מאחורה, אין בעיה, שיניעו את הכדור. אנחנו רצינו למשוך אותם החוצה כדי להתמודד עם ההגנה המעט איטית שלהם. יש לנו שחקנים מהירים בהתקפה. אני חושב שעשינו את זה ברגעים הנכונים, לא כל המשחק, אבל אמרתי, אל תצפו שהקבוצה תשטוף את המגרש 90 דקות. זה, יש עליות וירידות. אני אומר שהיום אני יותר מרוצה מאשר מול הפועל אקו מבחינת תבנית המשחק, ומבחינת נפח הדקות שהיינו טובים, ובעיקר שבסוף המשחק הראינו שאנחנו רוצים לנצח ולא מסתפקים ב-1-1 מול קריית שמונה, כביכול כאילו שהיא מובילה את הטבלה. הקבוצה היא בדחף, עם דחיפה של הקהל, הלכה קדימה, אמרנו על התקפה, ואני חושב שאין דרך אחרת. אמרתי שאנחנו נחכה, נמתין בסבלנות לקראת פתיחת חלון העברות. לטעמי זה עוד אפילו 3 או 4 משחקים, אני לא מבין למה כולם ממהרים. אם נצטרך ויהיה לנו אפשרות תקציבית להביא חיזוק לקבוצה, או עומק, יותר נכון, לא חיזוק, אני לא חושב שאנחנו צריכים חיזוק, שיש לנו שחקנים נפלאים ובאמת נותנים מעצמם, אנחנו צריכים עומק, מסכים, צריכים עומק מהספסל, צריכים עומק ששחקנים נהדרים מהמשחק, מסיבה כזו או אחרת, אבל הכל במסגרת תקציבית שקולה. ולא תמיד להביא חיזוק או להביא שחקן כזה או אחר זה משתלם. לפעמים זה נמצא אצלך בידיים, בנוער או בשחקן צעיר. בוא נראה, נחכה ונראה, אנחנו לא בלחץ. קצת מאוכזב מהתוצאה, למרות שאני חושב שהיא הוגנת.
אבל אנחנו מאמנים תמיד קצת יותר חזרים כלפי עצמנו. אני חושב שהיה לנו שליטה יפה במגרש, הרווחנו שליטה פה יפה בבאר שבע. קיבלנו גול שלא כל כך קשור למה שקרה במשחק. והתהפך מומנטום ובאמת באר שבע שלטה קצת במשחק. הם הגיעו למצבים, אנחנו הגענו למצבים, אני חושב שהתוצאה הוגנת. הגעתי למצב טוב, ויתר פתח לי, משך איתו את השחקן. הייתי לבד מאוד, אתה יודע. הסתכלתי לשער, באתי, זה מה שיצא, אני שמח. תגיד לי, אבל זה היה נראה גם גול של קפטן, שאומר, וואלה, אני לוקח על עצמי וזהו. אני מרגיש טוב בזמן האחרון, המצב טוב של ביתה. באתי, עוד פעם, זה לא דברים שחושבים עליהם יותר מדי. ראיתי את הכדור בדרך לשער, התפללתי ונכנס, שמח.